רוח סוערת, כתבה ריקי זקן. כשקר ויש רוח, ואני קצת נפוח. הרוח סוערת. מעיפה למעלה עננים, עננים לאש שאלות, ענני משאלות. הרוח מעיפה עננים, עננים אפורים, כמו עשן בשמיים, ועפות הציפורים. הרוח סוערת. קר ויש רוח, ואני קצת נפוח. מביט בערפל. מביט ברוח, מתפעל. איך היא סוערת? עד שלהרגע, היא בוחרת.